ואני אקדים את המאוחר, יש פה גם ספר אורחים, שאני אשמח שאתם בתום הביקור גם תכתבו לי כמה מילים בספר האורחים. אז בוקר טוב לכולם. שמי אלדד אורן, אני קצין החינוך והמורשת של אוגדה 146, והיה לי את הכבוד והעונג להקים פה את האתר היפה הזה, שממש חנכנו אותו לפני חודש, ב4 בספטמבר. הגשמה של חלום של הרבה שנים, ופשוט השנה כל הכוכבים התחברו, ועזרה מאוד מאוד גדולה של משרד הביטחון וקרן קיימת ישראל והמועצה האזורית גולן וחברה כלכלית גולן, וכולם נרתמו, ואנחנו פה הקמנו משהו שהוא באמת משהו נהדר. יש לכם גם תצפית על הנוף וגם רואים את הכל, ומזכרת מאוד מאוד חשובה למה שאוגדה 146 עשתה במלחמה, שתכף אני אספר להם. אני בעיקרון, אני איש אוגדה 146. אני הצטרפתי לאוגדה 146 בינואר 1973, שאנחנו בפברואר 1973 אנחנו עשינו את תרגיל ההקמה של האוגדה כאוגדה קבועה. אוגדה קבועה, זה המשמעות שלה שזה אוגדה שהחטיבות שייכות אורגנית לאוגדה, כי כאשר האוגדה הזו הוקמה, היא הוקמה ב-9 במאי 1954. צבא הגנה לישראל, המטה הכללי, החליט ב-54 להקים 3 אוגדות, שזה נקרא אוגדות משימתיות, כלומר היו מקבלות כוחות לצורכי משימה. אוגדה 36, 38 ואוגדה 40. הקימו את אוגדה 38 ראשונה, את אוגדה 36 אחריה, ואת אוגדה 40 לא הקימו בכלל. יותר מאוחר הקימו את אוגדה 31, שאתם בטח מכירים את המספר שלה, 143, שזה האוגדה של אריק שרון במלחמת יום הכיפורים. האוגדה הזו מההתחלה שהתחילה היא למעשה האוגדה המרכזית של צבא הגנה לישראל. לא כולם מכירים את הסיפור הזה, כי כולם שומעים תמיד על אוגדה 36 של הסדירים, אבל האוגדה המרכזית של צבא הגנה לישראל זו אוגדה היום 146, את המספר הקודם שלה היה 38. בשנת 56 מבצע קדש, האוגדה פיקדה על מבצע קדש על הכוחות בסיני. בשנת 67 בפיקוד של אריק שרון, אם אתם מכירים את ההתקפה המפורסמת של הצנחנים על אום כתף, שהנחיתו את הצנחנים עם הליקופטרים בשביל לחסל שם את כל המתחל של התותחים, וב-1973 כמובן הקרב פה ברמת הגולן. המצב ב-6 באוקטובר מבחינת האוגדה היה כזה: מפקדת האוגדה ישבה במחנה הפיקוד הישן ברמלה, כשהיו לה 2 חטיבות שריון. חטיבה אחת זה חטיבה 217, עם חטיבה יש לה טנקים מסוג שוט קל, דומה למה שיש פה מאחורנית. שוט קל זה לא בגלל שהטנק היה קל, אלא בגלל שיש לו מנוע קונטיננטל, שזה ראשי תיבות. זה מנוע דיזל, באופן יחסי זה הטנק יותר חדיש. והחטיבה השנייה זה חטיבה 205, שישבה במחנה עופר ליד ירושלים. הבעיה הקטנה הייתה שחטיבה 205 עברה למחנה עופר בערך חודשיים לפני המלחמה, אז הטנקים היו ערומים לגמרי, לא היה תחמושת ולא היה שום דבר, ולא היה משקפות ולא היה כלום. והאוגדה קיבלה הוראת גיוס בפרוץ המלחמה, וחטיבה הדרומית 217 נשלחה לכיוון התעלה, ואז פתאום המטה הכללי החליט שהוא משנה כיוון ושולח את העתודה האחרונה שעוד נשארה לו לצפון. זאת אומרת, אוגדה 146 עלתה לצפון רק עם חטיבת טנקים אחת, זה חטיבה 205. אנחנו יצאנו ממחנה הפיקוד הישן ברמלה בסביבות 7 בבוקר, אני מדבר איתכם כבר כרגע על יום ראשון, 7 באוקטובר. בסביבות 7 בבוקר יצאנו על הסכלים, כל החפ"ק של האוגדה נסע על סכלים לכיוון ירושלים, דרך מחנה עופר לבקעה ולכיוון צמח, כאשר 205 בעיקרון נסע על סכלים ממחנה עופר לבקעה, למעט גדוד אחד, גדוד 61, שנסע על מובילים, והוא נסע דרך גב ההר, דרך שכם וכולי, ישירות לצפון. אנחנו הגענו לאזור של צמח בסביבות 6 בערב, כאשר החטיבה השאירה מאחוריה הרבה מאוד כלים שנתקעו בגלל שהמנועים התקלקלו, הקלאצ'ים התקלקלו, הברקסים התקלקלו. זה היה טנק שהוא די מיושן, אבל התארגנו בצמח למלחמה. כאשר הטנקים הגיעו בלי דלק, אז נכנסו לתחנת הדלק בצמח ופשוט תדלקו
התדלקים של התחנה, כמו פרייבט, טנקים זה מנוע בנזין, אז תדלקו מהתדלקים של התחנה. והמח"ט נתן שם מכתב לבעל התחנה. זה כל מיני סיפורים שנתן מכתב, שאמר לו בעל פה, זה לא משנה, העובדה היא שהטנקים תדלקו בתחנה. כשאנחנו הגענו לצמח הסתבר שיש ריב מאוד גדול, ואני בכוונה אומר ריב, כי מפקד פיקוד צפון חכה, אלוף חופי, הוא החליט שהאוגדה צריכה להתפרס על גשרי הירדן להגנה, ומוסא פלד, מפקדי היקר, החליט שהאוגדה צריכה לתקוף. וזה הגיע לרמטכ"ל, והרמטכ"ל החליט שהאוגדה תתקוף. היות ורמטכ"ל החליט שהאוגדה תתקוף, האוגדה הגיעה מדרום, אז אנחנו קיבלנו פקודה, האוגדה קיבלה פקודה וקיבלה אחריות על כל האזור הדרומי של רמת הגולן, ממעלה גמלה ועד הגבול. המצב בסוף יום 7 לאוקטובר, שלמעשה גם היה מצב ההתחלה של 8 באוקטובר, היה כזה. יש שתי עליות שעולים לגולן. העלייה הראשונה זה העלייה של מעלה גמלה. למעלה גמלה הגיע גדוד 39, שהוא היה גדוד הגיוס המהיר של חטיבה 188. גיוס מהיר, הכוונה היא שברגע שקורה משהו, הם מתגברים את חטיבה 188, כי חטיבה 188 היו לה 3 גדודים, 2 גדודים סדירים 74 ו-53, שהם היו פרוסים בקו, וגדוד גיוס מהיר 39 שהיה אמור לתגבר אותם. הייתה רק בעיה אחת קטנה, שב-26 בספטמבר, כאשר חטיבה 7 עלתה לרמת הגולן, אז לקחו את הטנקים של גדוד 39 בשביל חטיבה 7, אז גדוד 39, גדוד גיוס מהיר, הגיע מהר למחנה ירדן, והסתבר שאין לו טנקים. אז שלחו אותו למחנה נפתלי, לקחת את הטנקים של חטיבה 164, ואז חטיבה 164 התגייסה, ואז הסתבר שאין להם טנקים. אתם כבר יכולים להבין את כל הבלגן שהיה בסיפור הזה. בקיצור, גדוד 39 הגיע לרמת הגולן, רצה לחבור לחטיבה 188, אבל במוצאי 7 באוקטובר כבר חטיבה 188, ובאופן פורמלי כבר לא הייתה קיימת. אז הפנו אותו למעלה גמלה, והוא התחיל לעלות במעלה גמלה, ובאזור של מצפה בית סיידה, מי שמכיר, הם נתקלו פעם ראשונה בטנקים סורים שכבר היו למעלה על המצוק, ושם נערך הקרב הראשון של גדוד 39 עם הטנקים הסורים. הצטרפה אליהם חטיבה 4 בפיקוד יעקב הדר פפר, מי שמכיר את השם, שהייתה חטיבה ממוקנת בקורדני, והוא קיבל ת"פ את גדוד 39, הוא קיבל ת"פ גם את גדוד 61 בחטיבה 205, וקיבל גם את גדוד 95 שזה גדוד שרמנים, ופתאום בבת אחת במקום חטיבה ממוקנת, לצה"ל יש עוד חטיבת טנקים. חטיבה 4, חטיבת טנקים עם 3 גדודי טנקים. זה באזור של מעלה גמלה. באזור של גבעת יואב, בני יהודה, עד לאזור של רמת מגשימים, הגיעה חטיבה 9 עם 2 גדודי שרמנים. שרמנים טנק עוד יותר מיושן מהצנטוריון, גדוד אחד היה בכלל שרמן M50 עם תותח 75, שזה בערך, אני יודע, כמו לראות קפצונים על משהו, בטח לא על הטנקים הסורים, אבל חטיבה 9 קיבלה ת"פ גדוד 278 בחטיבה 179, שזה גדוד של שוטקל, שהוא למעשה הגדוד שעצר את הסורים באזור של רמת מגשימים. עכשיו, זה היה המצב של הסיום של 7 באוקטובר, שלמעשה היה ההתחלה של 8 באוקטובר. ב8 באוקטובר, בשעה 8 בבוקר, מוסא פלד, מפקד האוגדה, נתן הוראה לכוחות, נתן את הפקודה, אבל הוא שינה את המערך שהיה בשטח. במקום לתקוף בחזית רחבה, כמו שחטיבה 9 הייתה פרוסה, הוא נתן הוראה שחטיבה 205 תתקוף במימד הצר של מיצר אל על. מי שמכיר את מיצר אל על, פה למטה בהמשך השטח, יש אזור שתחום בין הרוקד לבין נחל אל על, משהו כמו 3 קילומטר, וההחלטה הייתה לתקוף בגרוף אחד ולא לפרוס את הטנקים בשטח. וזהו למעשה, אני אומנם אולי משוחד, כי אני איש אוגדה מ-46, אבל האמריקאים גם החליטו, זו ההחלטה הכי חשובה שמפקד אוגדה כלשהו נתן במלחמת יום הכיפורים. כי ההחלטה הזו למעשה קבעה את כל הגורל המלחמה. עכשיו, אני באותו יום, וגם כן זה הסיפור האישי שלי, כי ביקשו שאנחנו נשלב את הסיפור האישי בסיפור של הלחימה. אני הייתי סמל המבצעים בזחל"ם הפיקוד, וב8 בבוקר, אחרי שמוסא פלד נתן את הפקודה לכוחות, אז הוא הסתובב אליי ואמר לי את המשפט שאני כל חיי לא אשכח. הוא אמר לי, אתה יושב לידי ואומר לי כמפקד האוגדה איפה אני צריך לשים את הקשב שלי. אז במשך כל השבוע הקריטי של המלחמה אני ישבתי לידו, ולמעשה אני עזרתי לו לנהל את המלחמה. תחשבו, בסך הכל איזה שמנדריק בן 20, כן, שיושב ועוזר למפקד אוגדה, ואני לא חושב שהיה עוד איזה אוגדה או משהו כזה שזה ילד בן 20 עזר לגנרל לנהל את המלחמה. עכשיו, היות ואני רואה שאתם לא כל כך מאמינים לסיפור שלי, כי זה סיפור דמיוני, אז אתם יכולים להסתכל, יש פה צילום שצולם פה למטה על הכביש הזה, יותר רחוק. תעבירו ביניכם את זה. אני יושב ליד מפקד האוגדה.
וככה אנחנו ניהלנו את המלחמה. עכשיו, אני אתן לכם רק כמה מספרים. אני אתן לכם כמה מספרים. סיפרנו קודם שחטיבה 205 הגיעה עם טנקים מסוג שוט מטאור, וחלק מהטנקים נתקעו בדרך. זאת אומרת, מראש כבר האיכות של הטנקים הישראלים הייתה פחות טובה מהטנקים הסוריים. הכמות של הטנקים הישראלים הייתה פחות מהכמות של הטנקים הסוריים. עכשיו, אתם רואים את תא השטח. תא השטח הוא מפה למטה, הוא הולך ויורד. כלומר, הטנקים שלנו נלחמו בנחיתות קרקעית, הם נלחמו מלמטה למעלה, כשהסורים למעלה והם למטה. יש פה כפלי קרקע ולסורים היה שליטה בקרקע. ואם אתם מוסיפים לזה שכשנלחמים בבוקר מלמטה למעלה, אז גם השמש בעיניים. ונוסיף לזה עוד פרט אחד קטן, טריוויאלי, שלסורים היו מאות כלי ארטילריה, ודרך אגב, חלק גדול מההרוגים בכלל היו הרוגים מארטילריה, לא ממלחמה ממש, לא מקרב טנקים. עכשיו, אחרי שסיפרתי לכם את כל הדברים העצובים האלה, כן? נחיתות בטנקים, נחיתות בכלים וזה וזה. תיקחו בחשבון שמ-8 בחודש בבוקר עד 10 בחודש אחרי הצהריים, כלומר יומיים וחצי, הסורים לא היו פה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה נורא פשוטה, איך זה ביומיים וחצי, בכל הסיפור של הנחיתות, יומיים וחצי והסורים לא היו פה. איך זה קרה? יש לזה שתי תשובות. התשובה הראשית זה האדם בטנק מנצח. והתשובה הזו אומרת שהאיכות של הלוחם הישראלי, של הנחישות של הלוחם הישראלי, של המקצוענות של הלוחם הישראלי, של הלכידות של הלוחם הישראלי, כל מה שאתם רק רוצים, זה בדיוק בא לידי ביטוי כאן. אם תרצו, ויהיה לכם זמן אחר כך, יושב פה ידידי היקר משה נהון, שהיה מ"מ טנקים, מ"פ טנקים, ואחר כך היה במלחמת יום הכיפורים, היה מפקד פלוגת המפקדה של גדוד 94, שזה הגדוד המוביל, שהיה פה בגזרה. הוא יכול לספר לכם את החוויות שלו ממש מתוך השטח. הסיבה השנייה, כמו שאמרנו בהתחלה, שאוגדה 146 בפברואר 73 עשתה תרגיל. וכל הצוות שניהל פה את המלחמה, זה הצוות שניהל את התרגיל. ואני רוצה להגיד לכם שאני הייתי בחפ"ק עם מוסא פלד, ובמשך כמה ימים החפ"ק עבד בצורה שלא רואים בשום מקום אחר. לא היו צעקות בחפ"ק, לא היה רעש בחפ"ק, היה סדר בחפ"ק. כל הפקודות ניתנו בשקט, לא הייתה רמת קול, כל אחד ידע את התפקיד שלו. זה פשוט, שאתה מסתכל לפעמים על סרטים שמראים לך מכל מיני חמלים אחרים וזה, אתה רואה מיליון קצינים יושבים על המפות ועושים רעש ומכשירי קשר מצרצרים וכל הסיפור. אם אתם רואים פה בתמונה, אני יושב עם אוזניות. למה אני יושב עם אוזניות? כדי שלא יהיה רעש בחפ"ק. אני הקשבתי באוזניים שלי ל4 חטיבות, והייתי אומר למוסא פלד, מפקד האוגדה, אתה תפנה עכשיו לחטיבה 4 כי יש שם בעיה, או ל-205, אבל לא היה רעש בחפ"ק. החפ"ק היה בשקט, כולם עבדו מסודר. עכשיו, רק בתור אנקדוטה, אבא שלי, עליו השלום, הוא היה קצין ליווי בדובר צה"ל. והוא ניצל את התפקיד שלו בשביל לבקר את הבן יקיר, כי הוא היה צריך ללוות עיתונאים או סנטורים לקווי החזית, אז הוא כל פעם חיפש אותי איפה אני נמצא, לראות שאני עדיין חי ונושם. אז ב9 לחודש, פה למטה על הציר הזה, הוא הגיע אליי לחפ"ק, והביא לי שופרת של חלב מרוכז הולנדי, יש כאלה שופרות אדום לבן, ואני מסתכל למוסא, מפקד האוגדה, ואני אומר לו, דרך אגב, אף פעם לא קראתי לו מוסא, תמיד קראתי לו המפקד, עד יומו האחרון היה המפקד. אבל כשאני אומר מוסא, כולם יודעים למי אני מתכוון. אז אמרתי לו, המפקד, אתה רוצה תה עם חלב? אז הוא אומר לי, בטח שאני רוצה תה עם חלב. אז אמרתי לו, אז אני אעשה לך תה עם חלב. עשיתי לו כוס תה עם חלב, ומוסא היה בן אדם קצת רחב, אז היה לו, בתוך הזחלם היה לו כזה מין קורסה כזו, ולפניו היה לוח כזה של מפות, לא כל כך רואים את זה בצילום, היה לוח מפות, ואז הוא לוקח את התה עם חלב, מחזיק אותו ביד שמאל, את המד של המיקרופון של הקשר הוא מחזיק ביד ימין, הוא נותן פקודות לקוחות בקשר, ואז הוא שותה מהכוס תה עם חלב, ובחוץ נופלים גזים, והכל עושים את זה בשקט, ובלי דרמה, ובלי שום צעקות, והכל עובד. וביומיים וחצי גירשנו מפה את הסורים. זה כל הסיפור. וכשואלים מי זה אוגדה 46, לא מכירים את אוגדה 146, כי מכירים כל מיני סיפורים אחרים שלא נחזור עליהם, שעשו להם הרבה דרמה בעיתונות וזה. אוגדה 146 שניצחה את המלחמה, ולא סתם ניצחה את המלחמה, כי האמריקאים שלחו לפה צוות תחקיר אחרי המלחמה, שבדק את כל הגזרות, ומוסא פלד, מפקד האוגדה, שמו אותו בכותל המזרח של השריון האמריקאי בפורט נוקס, כי הם החליטו שהוא מפקד השריון הכי טוב שהיה במלחמה. וזה כל התמצית. זאת אומרת, כשעובדים מסודר ויש לו רוח לחימה ויש לכידות, אז הם מנצחים. זה המסקנה שלי. התנאים של השדה הקרב משתנים, הכלים של שדה הקרב משתנים. דרך אגב, יש סיפור בשבילך שמתאים לך בדיוק, וסליחה שאני מעלה אותו. אתם מכירים את הסיפור של הרביעיית פנטומים של יפתח ספקטור, שהייתה צריכה לתקוף
את המטכ"ל הסורי ולא תקפה שם כי היו עננים. אז כשהם חזרו עם הפצצות, הם שאלו את הבקר איפה לזרוק, אז אמרו להם שהכוחות הישראלים באזור של פתחת רפיד צריכים סיוע קרקע. אז הם באו וזרקו את הפצצות בדיוק הגדוד 94, זה הגדוד שלנו שעמוד פה בפתחת רפיד, אבל המזל היה שכל השריונרים היו בטנקים סגורים ולכן לא קרה שום דבר. לא כל כך, אני שמעתי אותם טוב טוב, הם עברו לי ככה מעל הסל. לא, אבל אני אומר, הם לא פגעו, אבל לא ניכנס לסיפור של יום טוב, כן, אז זה סיפור אחר במלחמה כולה, בסביבות 30 הרוגים. אם אתה כבר שואל על נפגעים, אני רק רוצה לתת כמספרים. לאוגדה 30? לחטיבה 205. לאוגדה כולה היה 150 הרוגים, ואם אתם מסתכלים על מספר הרוגים הכללי במלחמה, שזה 2,700 בערך, אז רק תבינו את הפרופורציה, מה פה האוגדה הזו עשתה ב-150 הרוגים, סליחה שזה לא משווה, אבל 150 הרוגים זה גם כולל גם את המובלעת. מה? הקרב הזה פה של היומיים וחצי? קרובה הרוגים. לא יודע, אולי 10 הרוגים. תשמעו, אין שום פרופורציה במה שהאוגדה הזו עשתה באמת במיעוט של מספר הנפגעים לעומת יחידות אחרות. זה היה יומיים קרב כאן. כאילו אנחנו כבשנו והם כבשו ואנחנו והם, אני הייתי פה. אני אשאל אותו. שאלות. אבא שלי זיכרונו לברכה נלחם פה, הוא היה תותחן. כן. יש לך משהו להגיד על התרומה של הארטילריה? הייתה תרומה, אבל התרומה הייתה מאוד קטנה יחסית, כי א' היו מעט מאוד קנים וב' היה מעט מאוד תחמושת. היו לנו מקרים פה שביקשו סיוע ארטילרי ואמרו מצטערים, אין פגזים. אני מדבר איתך על הימים הראשונים של המלחמה, אבל הנה יש פה את משה, הוא... איפה שהם הופיעו, ברחנו. שתביני למה. כי הסורים עוד היו בשליטה בחרמון. ברגע שתותחנים התיישבו באיזשהו מקום, היו יורים עליהם. אז אנחנו היינו רואים אותם, היינו בורחים. זה מה שקרה. הם משכו אש. אני רציתי להוסיף משהו, אני הייתי כאן בג'וחאדר, עם סיום הלחימה בג'וחאדר, ב10 לחודש או 9, אני כבר לא זוכר, היה ניסיון פריצה, כאילו כאן בהמשך כאן, על ציר הנפט, לתוך סוריה. וגדוד 94 נכנס לשם, אני הייתי ב-61, שם הצטרפתי ב-94, נכנסנו לתוך פיתה סורית, מה שנקרא. לקליטה של יאיר צור. כן, בפלוגה של יאיר צור, נכנסנו לתוך פיתה סורית, ושם חטפנו, חזק מאוד, ונפצעו חיילים, אחד מהם, אני לא יודע אם אתה זוכר את דנגור. לא זוכר. דנגור, הטנק שלו נפגע, וכולו עלה אש שם, היה בשדה מוקשים כזה, הוצאתי אותו, והעליתי אותו, וכולנו התכנסנו לאיזה טנק שלא נפגע, נכנסנו איזה 12 איש לתוך הטנק, והייתי בטוח שהוא מת, אותו חייל. השם שלו עד היום החליט. שמנו אותו על הצריח ואמרנו, תשמע, הוא מת, אנחנו לפחות שאנחנו ננצל. הגענו לרמת מגשימים, היה שם תאגד, ואמרתי לאחד הרופאים, תשמע, למעלה יש אחד שנהרג. הוא הוריד אותו והוא אמר לי, ואחר כך הוא אמר לי, תשמע, הוא יחיה. הסיפור של ההתקפה של 10 לחודש הוא סיפור מאוד עצוב, כי פיקוד צפון, שלא הבין בכלל את המלחמה, כל המלחמה, נתן פקודה לאוגדה לרדוף אחרי אויב נסוג. עכשיו, מה שהם לא הבינו, המטומטמים האלה, סליחה על הביטוי, שברגע שהסורים עוברים חזרת הקו, הם חוזרים למערכי קבע. וכשאתה חוזר למערכי קבע, זה לא אויב נסוג, זה אתה נמצא במערכי קבע. ויעיד עליי האלוף יום טוב סמיה שיושב פה, שאם אתה לפי התורה הצבאית צריך לתקוף איזשהו מערך, אתה תוקף בפי 3 כוח. אתה לא שולח כמה טנקים לרדוף אחרי אויב נסוג. אז כל ההתקפות האלה שנעשו, גם פה וגם באזור של צומת רפיד ומול קודנה, הם פשוט נכשלו, כי אתה שולח כמה טנקים וזה לא אויב נסוג. זה אויב שחזר לתוך מערך קבע, ומערך קבע זה סיפור אחר לגמרי. אני ברשותך, אמנם הייתי רק חייל במלחמה, סיימתי קורס מ"כים ערב המלחמה. אבל אתה רוצה שתשב. אנחנו רוצים לראות אותו. זה נוהג ישן. איפה היית? ב-202? הייתי חייל בגדוד 202, סיימנו קורס מ"כים ערב מלחמת יום כיפור. היינו צריכים לצאת לרגילה, עד היום אנחנו כועסים על הסורים והמצרים דפקו לנו את הרגילה. ובעצם מה שאני מספר לכם זה יותר, אני יודע כקצין בכיר אחר כך, כי למדתי וחרשתי ולימדתי ופיקדתי על הגזרה פה. אני אכנס רק הדברים הגדולים המהותיים שנגעו בהם.
צריכים לזכור שבהתחלת המלחמה ההיסטריה הייתה בתעלה. וזו טעות אסטרטגית בחשיבה, משום שאובדן התעלה הוא לא כזה אסון כבד. אני לא מדבר חלילה על הנפגעים, אלא מבחינה אסטרטגית, זה עדיין 300-400 קילומטר מהגבול. פה, אובדן רמת הגולן, זה 20 דקות גולשים לתוך החולה. והדבר הזה לא נתפס בתחילת הדרך, לקח יממה לקליטה הזאת, ולכן שמעתם קודם את ההתלבטות, אם חס וחלילה היו שולחים את אוגדה 146 לסיני, היינו מאבדים את רמת הגולן, חד משמעית. עם כל הכבוד לאוגדה 36 ולמה שנעשה, אוגדה 36 עשה את הבלימה של היממה וחצי הראשונים. בצפון הרמה. ובצפון רמת הגולן. בדרום רמת הגולן פעלה חטיבה 188 של בן שוהם, שנמחקה באפס זמן. ביום וחצי חטיבה שלמה מתוך 90 טנקים, אולי נשארו 20 טנקים. המח"ט, הסמח"ט, שני מג"דים, כל שדרת הפיקוד נגמרה ביממה הראשונה. ולכן הבהילות של 146 הייתה מאוד משמעותית. אז זו החלטה מהותית ראשונה. תעלה בלי היסטריה, ההיסטריה הייתה כי הצעקות היו מהמוצבים, ואתם תראו את זה בשבוע הבא בהדגמה אומנם של סרט ובימוי במזח, אבל זה היה פחות או יותר האווירה. אנחנו גדוד צנחנים, חטיבת צנחנים שלמה, כאילו חוד החנית של צה"ל בעיניים שלנו וכן הלאה, יושבים במחנה יוסף ובבית ליד, עד יום ראשון בלילה לא מפעילים אותם. חטיבה פחות גדוד, גדוד אחד מפוזר גדוד 50 נמצא פה בקו, 50 היה באלעד. גדוד 50 היה פה בקו, עם מג"ד היה בנדל, אבל הוא שבר רגל שבועיים לפני זה, אז הוא היה בבית. מנחם זוטורסקי, זכרו לברכה, מניר אליהו, היה סמג"ד. יאיה, שאתם מכירים יותר מאוחר, היה סמג"ד לפני מנחם, היה בפום, בא לפה. מנחם היה תקוע בו למעלה בתל פארס, במוצב הזה, לא יכל לצאת ממנו. יאיה הגיע, עד לפני שבוע עוד רבנו על זה, אני והוא בוויכוחים. אני טוען שהוא פשוט השתלט על הגדוד בכושר המנהיגות שלו, והוא אומר שהוא מונה. אבל זה בשביל האנקדוטה. יאיה זה איש חזק, הוא פשוט השתלט פה על הגדוד, וניהל את הלחימה הקרקעית. ופה ההחלטה הכי חשובה, ואני מסכים עם מה שנאמר קודם, אני חושב שהיו שתי החלטות אוגדתיות מהותיות במלחמה הזאת. הראשונה היא העלאת 146 של מוסא פלד, שהוא איש מדהים, מדרום לצפון, ולא דוך ממערב למזרח, כי אם הם היו באים דוך ממערב למזרח, הם פשוט היו נכנסים לקרבות קטישה בסדר, אז עוד חצי 188 הייתה הולכת, עוד חצי אוגדה הייתה הולכת סתם. הם פשוט באו מדרום לצפון, כמו בכל מקום. למה הסורים לא חשבו? לתקוף תכף נדבר על הסורים, נקודה נכונה מאוד. ולכן ההגעה הזאת מצפון לדרום בעצם באה לסורים מהצד. היא לא התקדשה חזיתית מול שום חץ קדמי סורי. הם לא לקחו את זה בחשבון. והסורים לא לקחו בחשבון. הסורים בדיעבד, בניתוחי קרבות שלהם, הם טעו בזה שהם הבינו, זאת אומרת, הם עשו שתי טעויות. אחד, החרמון משך אותם. זה העיניים של המדינה, כבוד זה. אז הם הלכו יותר על הגזרה הצפונית. אם הם היו מרכזים את כל ההתקפה שלהם יותר על הגזרה הדרומית כאן, הם היו טובלים את הרגליים בכנרת ביום ראשון בבוקר. אפשר לקטוע אותך לשנייה? רק שנייה, רק להשלים את זה. אז זה מבחינת טעות אויב, שאז הם הבינו שהריכוז הזה בצפון, לנו הריכוז הזה שלהם בצפון, והבלימה במחיר מאוד כבד של חטיבה 7 בגזרה הצפונית, אפשרה להכניס מבחינת התפיסה הצבאית, התורה הצבאית, בצורה הכי נכונה. לתקוף מהצד ולא לתקוף דוך חזיתי. אז זה העניין הזה. האוגדה השנייה המשמעותית, או ההחלטה האוגדתית המשמעותית, הייתה בגזרה הדרומית, בתעלה, לנצל פרוזדור שהוא נפתח בלילה הנוראי של החווה הסינית עם 150 הרוגים בציר טרטור עכביש, והוא בעצם פתח פרוזדור בין שתי ארמיות, בין הארמיה השנייה והארמיה השלישית,
ואריק שרון, עם פקודה, בלי פקודה, גם זה ויכוח, זה נכנס בתוך הפרוזדור הזה, חצה את התעלה ובעצם איתה את הכף לצד השני. אבל חשוב להבין שיש הבדל מהותי, ואני לצערי לא מצליחים להעביר את זה, לא בדרמות ולא בסרטים ולא בכן הלאה, בין ההיסטריה שלכאורה נשמעה בדרום בגלל זעקות קו המוצבים והתעוזים והמעוזים, לעומת הסכנה האמיתית שהייתה כאן. ולכן, תשימו לב, לא יודע אם שמתם לב קודם לתאריכים, המלחמה פרצה בשבת, 6 באוקטובר, יום כיפור, 7-8, בשמיני לחודש קרו שני דברים הפוכים במלחמה הזאת. בדרום, התקפת הנגד הצה"לית נכשלה לחלוטין, נקטשו שם עוד מאות טנקים ומאות הרוגים. בשמיני לחודש, התקפת הנגד שלנו, שנכנסה בגלל אותה היסטריה של המוצבים והתעוזים וזה, נכנסה מוקדם מדי, מיותר מדי, לא לעניין, לא הצילה שום דבר ולא עשתה כלום. ופה בשמיני לחודש החלטה אחת של מפקד אוגדה. הופכים את הקערה על פיה. האוגדה הזאת הופכת את הקערה על פיה, ופתאום ב9 לחודש אנחנו מוצאים את עצמנו בהתקפה בכלל, בלחצות את הגדר ולהגיע למובלעת בהמשך. אז אלה שני הדברים הכבדים. פה הסורים קצת הסתנוורו מההצלחה של היום הראשון שלהם והתמהמהו בהמשך בחושניה וזה לא היה פה איזה... ההצלחה שלהם בגזרה הצפונית ביום הראשון שהגיעו טנקים עד הגדר שנפח ומזה נולד המושג, אם אתם זוכרים, סורים על הגדרות, זה מהאוגדה רפול, המחנה שלו היה בנפח. הגיעו עד בית המכס. כן, והגיעו עד מי שעלה אתמול דרך גשר בנות יעקב, אז יש את הקרנטינה ובית המכס העליון, בית המכס התחתון, עד לשם, אבל עוד פעם, הגיעו זרזיפי טנקים לפנים והם נורא התלהבו מזה. היתרון של המוצבים שנשארו מאוכלסים, בעיקר תל פארס פה, 111, כל הדברים שראיתם בשעת נעילה, אתם זוכרים טיפה בקרבות של המוצבים, הם הראשונים שדיווחו שהזנב הלוגיסטי של הסורים מתחיל לגמגם או להתקפל. בעיקר מה-11 כי זה מעל ציר קוקו. כן, וזה נתן איזשהו איתות שאם הזנב הלוגיסטי מתחיל להתקפל, יש פה שבירה של ההתקפה הזאת. וזה היתרון העצום, ואז בעצם בגזרה מפה וצפונה, צה"ל חוצה את הגבול הבינלאומי, קווי זה, כובשים את החרמון לצערי בשני ניסיונות קשים של גולני, ובסוף חטיבת צנחנים מילואים שלנו הצפונית נחתה במסוקים. מה? גוני ארניק זה לבנון השנייה, 82. אז כובשים במסוקים את החרמון הסורי והישראלי בהפוך, באים משם להנה, וחוצים את המובלעת. את החרמון מגולני. לא תיקח את הגולני, כאילו לגולני. לא, אמרתי. זהו, גולני כבשה את זה. בקרבות גבורה שגולני שנעלו פעמיים, ואז גולני לקחו את החלק הישראלי מהצד הזה, והצנחנים לקחו את מה שמכונה החרמון הסורי, והיום מצפה שלגים, כי את החרמון הסורי החזרנו להם בסוף בהפסקת אש. מצפה שלגים נשאר אצלנו, והוא מוצב היום אפילו יותר גדול ממה שהיה החרמון הישראלי במקור, ושם הפינה הזאת נסגרה, ואז אפשרו לצאת את המובלעת עד ללג'ה הסורית, מזרעת בג'אן וכן הלאה. לי אישית יצא מסיום המלחמה ביום כיפור, בהפסקת האש, לעלות לקורס קצינים, לעשות קורס קצינים די מזורז, ובמרץ בעצם כבר הייתי פה קצין במובלעת. מרץ, תחילת אפריל. נפצעתי ב5 באפריל, כבר בתוך המובלעת, שצה"ל נמצא 35 קילומטר מדמשק, בטווח התותחים. תותחים מקצה המובלעת ירו על דמשק, לא ה-155. 175. מה הבעיה? ב-175, הלונגטום, כבר ירו על פאתי דמשק, שיש להם טווח של 35 קילומטר. הסוללות של התותחנים, קודם שמעתם מהם, אחת הבעיות של האיכונים, קל להקן סוללת תותחים יורה. חתימה גבוהה. גם בעין, בגלל שהם ישבו בחרמון למעלה, כי ההבזקים נראים מרחוק, וגם בעזרת מקמים, שיש הפגז עושה קשת פרבולית כזאת,
והמקם חותך אותו בשתי מקומות, והוא נותן מיקום מדויק גם של היציאה וגם של הנפילה. על העיקרון הזה עובדת גם כיפת ברזל הרי. ולכן גם מחליטים בשבריר שנייה הזאת אם להפעיל טיל או לא להפעיל טיל, לפי מקום הנפילה. ולכן הסוללות, התותחים האלה, חטפו. כוחותינו אהבו אותם שהן מסייעות, אבל פחדו להיות קרובים אליהם. סוללה אחת כזאת, דרך אגב, התל הבא, תל הסניה, או למרגלות הסניה, יש מקום של סוללה, שבעצם קומנדו סורי פשט עליה והשמיד את כולם עוד כמעט לפני שהם הספיקו להשתתף במלחמה, די בהתחלה. ממש בקרב יריות, לא באש תותחים, אלא בקרב יריות. מה שאלת מנקודת מבט שלך כמפקד. אתה דיברת על יאיה ועל אריק, נכון? אם היום אתה, סתם, במבצע כזה, יש לך מפקדים תחתיך, לוקחים החלטה בזמן אמת אחרי שהשתנו להם הפקודות. אתה בחפ"ק שלך מה עושה? נותן להם להמשיך? או בולע את הרוב? שאלה מצוינת. יש אגו, נכון? אני קיבלתי כמפקד, גם כמפקד אוגדה בעזה וגם כמפקד גדוד במלחמת לבנון השנייה, החלטות מנוגדות לדרג שמעליי. אתה מקבל פקודה מחטיבת המבצעים ועושה בשטח משהו אחר? אני אומר, אני חסיד של המושג הבסיסי שלמדתי בבה"ד 1 מבנימיני, כצוער. בשטח אתה הרמטכ"ל. שרביט, כשכל אחד מכם, אני זוכר את הנאום של מוטה גור בסיום קורס קצינים, כל אחד מכם יוצא מכאן ששרביט הרמטכ"ל בתרמילו. היו לך רמטכ"לים למטה שעשו את זה ולא הגבת? מה זה? היו לך פקודים רמטכ"לים למטה בשעת אמת ולא נתת להם להמשיך? לא, אני אומר, כשאני הייתי צריך לקבל החלטה, לא, שאתה היית כמפקד ולמטה קיבלו החלטה. כן, כן, אני רוצה לדבר על שני הכיוונים. אחד, זה כשאני קיבלתי החלטה, ידעתי שאני הולך לתת את הדין עליה ולהסביר אותה. במקרים האלה זה תלוי מה התוצאות. עכשיו, בדיוק הוא נגע בנקודה. עכשיו זה תלוי בתוצאות. אם התוצאה הייתה טובה, אז גם לא לוחצים עליך לתת את הדין. לא לוחצים עליך מי יודע מה. אם התוצאה הייתה פחות טובה, אתה מוצא את עצמך לבד, ולך תסביר. אז בכל המקרים שבהם קיבלתי החלטה, נתתי את הדין, באחת מהם אפילו הגעתי לבג"ץ מול 11 שופטים. זה לא פשוט, ויצאתי זכאי. תודה שאני לא בבית סוהר, אני פוצצתי בית של מחבל 3 שעות אחרי הרצח. לא חיכיתי את 48 שעות. תענו לרות, תודה. אז זה תגידו שתבוא לפה. במקרה האחר זה הגיבוי כלפי מטה, הוא הכי משמעותי. לתת את הגיבוי כלפי מטה, וזה ככל שאני יודע, עוד פעם, אני לא מעיד על עצמי, אבל בספרים שלי אני כותב על זה, נתתי גיבוי ליאיר גולן, כשהוא היה סג"ם, יש לכם זמן לספר את הסיפור שתבינו מה המשמעות של גיבוי כזה. יאיר גולן. בעורב. אחר כך בעורב, אני מדבר על שהוא היה מ"מ בעורב. איזה עורב? אוקיי, אתה היית חייל בפלוגה הזאת? כן, אבל היותר מאוחר, שהוא היה מ"פ. פלוגה ג' בב"ח. לא, אז שהוא היה קצין צעיר, סג"ם בעורב, 1983, אני מפקד הב"ח כבר, כאילו ירדתי מהמלחמה כמג"ד ובאתי להיות מפקד הב"ח בסנור. היה חייל הרוג מהעורב, והב"ח עשה את המשמרי כבוד. כי לחטיבה בתוך לבנון אין זמן לארגן משמר כבוד וכן הלאה, תמיד בסיס הטירונים. כאן ירדנו מהנושא שלנו. מארגן את המשמר כבוד. אני אומר, כאן ירדנו לגמרי כבר. כן, אבל דיברנו על גיבויים וכן הלאה, יש לנו זמן, נכון? כן, אז שלחתי את יאיר גולן להיות מפקד המשמר כבוד, היה הלוויה בראשון לציון, מזכיר לכם, 1983, אין פלאפונים, אין וכן הלאה. הוא רבע שעה לפני ההלוויה נודע לו שהסמל מחלקה שלו טעה, במקום להביא כדורים חסרי קליע לירי משמר כבוד, הוא לקח כדורים חיים. יאיר כמו יאיר, הוא יכל ללכת למשפחה ולהגיד דוחים את ההלוויה ב3 שעות, כי זה להביא מאיזה מקום, 2 שעות. הוא החליט שהוא הולך הצידה, מוציא צוות סימות, זה צוות כזה של חבלנים, מפרק את הקליעים מהכדורים, בונה לבד חסרי קליע, טוען אישית לכל חייל 3 כדורים, 4 כדורים במחסנית, אישית עובר
טוען, בשביל לוודא שאין כדורים חיים. עומדים במשמר כבוד, יורים את המטחי כבוד. עוד פעם, מרפי תמיד עובד שעות נוספות, יש בהלוויה תת-אלוף, חבר של המשפחה, הוא מבין הרעש חזק מדי. לא דומה לח"כים, הרעש קצת חלש, קצת זה, ואז הוא גם אמר למשפחה וגם הלך ליאיר גולן. יאיר לזכותו אמר לו, אז הוא אמר לו, אני אסביר למפקדים שלי, הוא לא התרגש, תת-אלוף, זהו, הוא אמר לו, אני אסביר למפקדים שלי, הלך לטלפון ציבורי, התקשר למ"פ שלו, ניר תקומי, גם מניר אליהו, דרך אגב, אמיר תקומי, סליחה, מניר אליהו, ובמקביל התת-אלוף הזה כבר מתקשר לרמטכ"ל, לחצי הצבא, ואז אני מקבל כמעט סימולטנית, טלפון מביירות, משמוליק ארד המח"ט, וטלפון מאמיר תקומי, המ"פ, שהוא מדווח לי על האירוע. הטלפון של אמיר היה קצת לפני, זאת אומרת, אני יודע שהיה אירוע, שמוליק מתקשר, אומר לי, להעיף את המ"מ מיד. להעיף אותו מהצבא, אמרתי לו, אף אחד לא עף, אני מכיר את האירוע. בדרך, תחקיר, אצלי, אחרי זה אני מחליט. הוא אומר, לא, אתה מעיף אותו. אמרתי לו, שמוליק. ואני, מ"מ אצל שמוליק, מ"פ אצל שמוליק, מג"ד אצל שמוליק, ככה דיברתי לו, שמוליק, אתה צריך להדיח אותי כנראה, בוא נחכה לזה. הגיעו לבסיס, נכנסתי איתי יאיר גולן, הסביר לי את ההסבר שהוא הסביר, כל האירוע וכן הלאה, אמרתי לו, אוקיי, שים קומטה עמוד דום, הכל זמן פה, זה עניין שלא יהיה זה, שים קומטה עמוד דום, מוכן לשפט בפניי, כן, ששפטתי אותו ל7 ימי על תנאי על שימוש בלתי חוקי בתחמושת. המצאתי איזה סעיף, וקמתי ונתתי לו נשיקה ואמרתי לו, אם הבן שלי יהיה צנחן, אני בא שאתה תהיה המפקד שלו. זה המפקדים שאני רוצה. הוא היה מפקד שלי בתור מ"פ. קשרתי לשמוליק ואמרתי לו, האירוע נסגר, האירוע נסגר ואנחנו הולכים, אני לוקח את המ"פ ואת המ"מ, נוסעים למשפחה בראשון, שלושתנו, באותו ערב. והסברנו למשפחה את כל האירוע, מאלף עד תף. ואז אמרתי למשפחה, זהו, זה מה שהחלטתי לגבי הקצין, המשפחה הייתה נפלאה, מאוד מרגש, אירוע לא פשוט, הם אומרים, לא, זה לא יחזיר את הבן שלנו, עוד כדור יותר, כדור פחות, אתה החלטת, זה נגמר הסיפור. ולשמוליק אמרתי לו אז, באותו מעמד, האיש הזה יהיה מח"ט 35. לא הגזמתי אז כבר המטכ"ל, אבל האיש הזה יהיה מח"ט 35, וזה עבד, אז זה לגבי מתן גיבוי. אפשר להגיד לך משהו אישי. כן. אישי, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו גלשנו כבר מ-146. לא, תכף נחזור ל-146, יש פה עוד כמה דברים חשובים. אישי. כן. אני עוקב אחריך הרבה שנים, ואני הייתי 11 שנים קצין הנפגעים של חטיבה 205. ואני חושב שהדבר, הפקודה הכי חשובה שאתה עשית, זה לקחת את גדוד 932 אחרי ההפגזה, 931 אחרי ההפצצה שחטפתם בלבנון, לארגן אותם ולהמשיך להילחם. אני חושב שזו הייתה ההחלטה הכי פיקודית, הכי חשובה שאני מכיר בשנים האחרונות או ב-30-40. אין החלטה יותר חשובה מזו, בתור אחד שטיפל בנפגעים וכולל בהלומי קרב, ואתה יכול לשאול את משה שאנחנו מכירים את הדברים האלה. אין, זו החלטה, לפי דעתי, יותר חשובה מכל קרב אחר. תודה. אתמול בערב נכנסתי ליקב בת. הילדים שלי שכחו להביא יין, אז נכנסתי לקנות יין. חוצפה ממש. ולא, בנינו על פלטר. היום יהיה פלטר. היום יהיה פלטר. נכנס יקב בת. נכנס, הבחור מיד קופץ עליי. אז אמיר בוחבוט, חייל בגדוד ב-931, אוסף את כל הצוות שלו ואומר, אני בזכות האיש הזה, יש לי את היקב, יש לי את המסעדות, אני בן אדם, אני זה. לקח לי שנייה להבין שהוא היה חייל ב-931, לא מהר אתה מחבר, לא עזרתי לו אף פעם בביזנס, אז לא הבנתי, והוא באמת מפרט את זה ככה. ההחלטה הזאת שלי מנעה מהרבה מאיתנו, כולל אותי, להישאר הלומי קרב, שבעצם הפנטומים תקפו אותנו ב-12:05 דקות, גמרנו לפנות את הנפגעים. היו שם 25 הרוגים, 11 מתוכם מהגדוד שלי ועוד 14 מגדוד הטנקים ועוד 4 נפטרו יותר מאוחר, ו-180 פצועים. ב-3 גמרנו לפנות
את כולם בשרשרת של מסוקים, וב-6 בערב כבר תקפתי בג'אב ג'נין 25 קילומטר צפונית לשם. כי החלטתי שהגדוד, אם הוא לא ימשיך בלחימה, אנחנו כולנו, מהמפקדים עד החיילים, נשארים הלומי קרב. אני בטוח שדוקטור שיורם בן יהודה תמך בהחלטה שלך בלי שום סייג. מי שלא יודע, דוקטור בן יהודה הקים את יחידת הטיפול בהלומי קרב בצה"ל. הרופא הגדודי היה חזי לוי. הוא מנכ"ל משרד הבריאות, תת-אלוף, קרפ"ר, מנהל ברזילי היום. הוא היה רופא מתחיל. איש מקסים, הוא היה רופא די מתחיל. הוא היה הרופא הגדודי שלנו, כן. גרנו אז בכפר בלום, והיה קרוב לגדוד, כי הגדוד היה במטולה.